Ponele salud. כן, אפשר להמשיך. והדיונים, אני רוצה לומר, היו דיונים בשני מישורים. דיונים עם הבנקאים ודיונים עם אנשי האוצר, רשות ניירות ערך, הבורסה ובנק ישראל במקביל, ויש פה לוח הדיונים במי לפני הגשת ההמלצות השניים שם ביקשנו אותם, וביניהם ובין אוגוסט הדיון עם האוצר, למשל בשני ליולי 80 על ויסות שערי ניירות ערך. בכל הדיונים האלה הדעה הכללית הייתה, כפי שהסברתי אותה, שהטיפול צריך לעשות בזהירות והדרגתי, בגלל חשש לבעיות במשק באופן מיידי אם נעשה שגיאה. למשל, אם נגרום לכך כתוצאה מטיפול לא זהיר בנושא הכללים האלה, שאכן הרעה היא לא רעה, אלימות הון זה דבר טוב שיהיה אלימות הון. לא, כשזה יורד. כשיורד, הרעה של תגרום לירידה חמורה באלימות ההון, באופן שלא נוכל לגייס כספים מחוץ לאשראים, ואני מדבר בתקופה של משבר במאזן התשלומים, תקופת הורוויץ, הנושא המרכזי היה מאזן התשלומים. אם גיוס ההון ייפגע, הייתה תחושה, גיוס מטבע החוץ גם כן, גיוס האשראים, פעילות הבנקים שנתבקשו להביא הרבה הלוואות ואשראים, גיוס הון מחוץ לארץ גם כן, קווי אשראי ופתחים שפקדונות, אם נפגע בזה יש סכנה מיידית גדולה. אם ההתראות על הוויסות הראו סכנה פוטנציאלית, הטיפול שאנחנו הגענו למסקנה כתוצאה משני הנושאים האלה, שבסכנה הפוטנציאלית מטפלים, ראשית מטפלים על ידי כך שימנע הצורך בביסות בכלל והצוות כללים. אבל אם אנחנו את הלידר, תרשה לי בכל זאת, מפני שאנחנו הרי במעגל הזה כבר מסובבים הרבה זמן. חמש. אני פשוט הייתי רוצה שנתאר לעצמי, לתאר את הישיבה הזאת ואת מסקנותיה בצורה מסודרת. לישיבה אתה מגיע במצב הבא, כאשר כל היועצים של הבנק, היועצים שלך, הם בדעה, והם יודעים את כל הסכנות, מפני שהם מודעים להם, כשם שאתה מודע להם, גם החשש של התמוטטות המערכת, וגם הצורך בגיוס מטבע זר וכן הלאה. הם נכנסים לישיבה עם המלצה מאוד מאוד ברורה בנושא של הלידרים. יתר על כן, אתה כבר יודע מראש שהבנקאים מתנגדים, כל בנקאי מתנגד, אומר אנחנו לא נסכים לכך, וכאשר ישנה גם ההצהרה של מר כהן מבנק דיסקונט שאומר אנחנו לא נרד מהלידרים בהתנדבות, יכפו עלינו, אז אנחנו נרד. עכשיו, יש פה בהחלט שתי עמדות, אבל וההחלטה הייתה כפי שהייתה, אבל ברור שגם מרחת וגם מרמסר ושאר היועצים שלך היו בדעה שלא תהיה התמודדות גם אם נושא הלידרים ייכלל בהחלטות. לכן ההחלטות כפי שהם המליצו עליהם לא הייתה משמעות שלהם, לפחות בעיניהם, חיסול מיידי של הוויסות, אלא חיסול אחד מהסממנים שלו שהיה במיוחד חמור לדעתם. אדוני, התיאור, אני מוכרח לתאר אותו, הוא היה תהליך, הוא לא היה פגישה אחת. הלו עבר כאן, מסמך השניים עם הכללים הוכן והוגש במאי. הפגישה האחרונה שבה נרשם הסיכום הייתה עם הבנקאים, הייתה באוגוסט. אני מנסה לתאר, אם יותר לי, יורשה לי, לתאר את התהליך כפי שהיה, לפי מיטב זיכרוני. היה, כלומר, אתה לא מקבל את ההבנה שלי של התהליך. אני רוצה לתקן כמה, שניים שלושה אלמנטים בה. התהליך היה שהייתה פגישה במאי שהוצגו כללים. הייתה פגישה בעקבות הפגישה במאי, היו סדרת פגישות בבנקאים. של הבנקאים עם חטא מסר,
הכל בתרשומות. היו גם פגישות שלי, הקבועות הרגילות, שבהם העליתי את זה, לא כנושא אחד, אבל שוחחתי על זה עם הבקעים, אבל בעיקר פגישות מסר חטא. הפידבק שבא מהפגישות האלה של מסר וחטא, זה שבכלל הבנקאים אמרו בכלל רדו מהנושא, עזבו אותו, עזבו אותו הם אמרו. אנחנו מתייעצים על זה בשני ביולי 80, אמרו עזבו אותו, תהיה סכנה דמכם בראשכם, הבורסה תתמוטט, הבנקאות לא תוכל לגייס הון, בנקים התמוטטו. אנחנו דנים בשני ביולי יחד עם האוצר, כי ראינו את הדבר כנושא נכבד, וראש הממונה על שוק ההון וסגנו באים לזה, משלחת נכבדה מאוד, ודוקטור חט ומסר. ואנחנו אומרים על רקע ההתנגדות הטוטלית הזאת של הבנקאות, שהם רואים בעיה, מה עושים? ואני שוב שואל, האם מישהו מציע להוציא צו, לאסור? לאסור מה? לאסור ויסות, לאסור לידרים? יגיד לי המומחים איזה צו צריך להוציא? הלוא עמתי, אנחנו בסך הכל, אני רוצה להגיד, הדיונים האלה יכולים היו להיקרא על ידי רשות אחרת. הלוא פה התנדבנו לתאם כדי שתהיה עמדה מגובשת. חלק מהכללים, לידרים זה במישור של הבורסה. הלוא הכללים האלה, הדירקטוריון של הבורסה, יכול היה לשבת ולהחליט על כללים. בהחלט, אבל מר גפני, כשאתה שואל מי מציע לאסור, אני מבין שהכוונה שלך היא מי מציע לאסור ויסות. האם מישהו מציע... לא מי מציע לאסור לידרים, כדי שלידרים אמרו לך... האם מישהו מציע לאסור ויסות? ולא מי מציע לאסור לידרים. מישהו מציע לאסור ויסות. היה מי שאמר שהוא בעד איסור לידרים. היו כל הכללים האלה. היועצים שלך. היו כל הכללים האלה. עכשיו נאמר גם שמתוך הדיונים עם הבנקאים, הובן שהבנקאים אומרים שבלי כל עוד המערכת המשקית היא כפי שהיא ושוק ההון הוא כפי שהוא, לא ניתן בלי הלידרים להשיג את התוצאות ההכרחיות לגיוס ההון, ויכולה להיות התמוטטות. דנים בזה, מחליטים שאנחנו נלך להשיג את המקסימום שאפשר להשיג, חשוב להתחיל לטפל בעיה. אתה נתקל בבעיה, אתה אומר, אני אלך ואוציא צו, אומרים כל האנשים לא, בחיוב, אבל לא הייתה, האם אומרים לא טוב להחליט בחיוב ובכפייה. בואו ננסה לשכנע. אפשר להשיג, בואו ניקח עוד חודש, אפשר להשיג התחלת נורמות, לחייב אותם ב-15 דברים, לחייב אותם ונמשיך בטיפול. רק שיהיה ברור שכשאתה אומר צו, אתה מתכוון לצו הפסקת ויסות ולא לצו הפסקת לידר. מפני שלצו הפסקת לידרים היו אצלך אנשים שהיו בעד. אבל מה, לא, הובאה הדבר כמערכת כוללת. גם האנשים שהיו בעד אצלי ולא אצלי. ברגע שנאמר לידר זה עניין טכני אחרי הכל, זה בעצם בסך... פרופסור סרנט הסביר שזה לא עניין טכני. המסקנה, התוצאה היא לא עניין טכני. רגע, התוצאה היא לא עניין טכני. אין, בלי לידרים עדיין אתה יכול לעצור ירידה... לא, אבל בלי לידרים אתה יכול לעצור ירידה של הבורסה. ירידה נומינלית. ולא הייתה זהות... ואתה יכול למנוע עלייה. לא הייתה זהות דעות בין המומחים הטכניים, ואני עם כל הכבוד, אינני מומחה טכני בנושא הזה, אני מומחה בנושאים כלכליים. למדתי אותו וראיתי חילוקי דעות בין המומחים, אם אכן הכרחי הלידר או לא הכרחי הלידר, כדי להשיג את המטרות המוגבלות שאנחנו מסכימים. אני יודע, אמרו לנו כאן שהמקום היחידי שקיים לידר בכלל בבורסות הידועות, זה היה ישראל, ואין מקום אחר כזה בעולם. שאמרו לנו גם, אדוני, נכון, אינני יודע אם רק בישראל, אני יכול להיות. כך נאמר לנו, אדוני, שהמקום היחידי בעולם, שההמצאה הזו מצאה להליכים, זה הבורסה בתל אביב. אצל האחרים... שיטת המסחר בישראל... אבל זאת שיטת המסחר. הבעיה של התערבות הבנקים בלידר. אני רק יכול לומר בעניין הזה שאם קיימים חילוקי... זה שבישראל השתמשו בלידר בעניין מניות הבנקים, הוסבר אז במצב האינפלציה ובמצב השחיקה של
של ההון, ושאי אפשר לדאוג. מה גם על ידי האנשים שלנו. אפשר להסכים. והרבה מהאנשים שלנו, הראיתי וציטטתי תזכירים, קודם אמרו, אל תעשו דברים בכפייה ודברים בסיסיים. ודעתי הייתה שצריך לשכנע ולהשתכנע. מר גפני, קודם כל לזכות היועצים שלך ובשביל הרקורד שלהם, א', בוודאי ובוודאי כפי שידוע לך, דוקטור חט לא היה יכול להעביר את ההצעה שלו בבורסה מפני שהרכב הדירקטוריון של הבורסה ב-1980 ידוע. אחד. אז במקום, הוא הביא את זה אליך ולמסר אליך מפני שאומר ממילא שולטים בבורסה הבנקאים, אז בואו ניפגש בבנק ישראל אצל הנגיד. ושניים, בסעיף 10 שאתה דן, שאתה מחקת ממנו, לא מוזכר מילה לידר. אני חוזר עוד פעם, הוויסות יעשה בתקופה ומצבים הנוצרים בשוק לאחר פתיחת המסחר, זה הדבר שנמחק. הוא לא טכני, הוא לא טכני, ואני מודה לך, אתה חושף את סדר העדיפות שלך, זה לא נותנים ציונים, בבקשה. אדוני, העדיפות הייתה בטווח הטיפול המלא, אנחנו רצינו לטפל בכל הכללים ולא הפסקנו את הטיפול. זאת כוונת השאלה, להגיע למה שחשבת אז. לא ויתרנו על עניין הלידרים. חשבנו שצריך לבחון עדיין את השאלה הזאת. ציפינו גם שתיפטרנה השאלות שוועדת המיסוי סיימה את עבודתה, ואכן אפשר יהיה לגייס הון ולהקל בהרבה על הבורסה, ואז כל הבעיות תראינה אחרת. כן, רק להביא עוד דבר אחד בתשובתך לשופט בייסקי. אני מבין מהתשובה הארוכה שלגבי הלימות ההון, אתה לא ראית בזה בעיה לגבי יציבות הבנקים בארץ, אז כך נאמר לגבי, לנו, לא ראיתי במיוחד, במיוחד בחוץ לארץ, במיוחד בקלט, כן, והבעיה לא היא, הבעיה היא גיוס ההון בחוץ לארץ. שמה זה יפגע בקבלת קווי אשראי מחוץ לארץ. מאיזה מקור ניזון אדוני על זה מחקר של בנק ישראל, הבנקים אמרו את זה, האוצר אמר את זה? אדוני, בקשר לבעיות הלימות ההון, היו מחקרים שהפיקוח על הבנקים, אלה ידועות לנו, מה עם האוצר? קיבלת מהאוצר? הלימות ההון? מחקרים על הלימות ההון של הבנקים? אפילו שיחת טלפון. אפילו שיחת טלפון. מהאוצר, מהאוצר. ממונה על שוק ההון? מהאוצר להפך, אנחנו עמדנו על עניין הלימות ההון. אז אתם... מהממונה על שוק ההון ומהאוצר, אנחנו... מהאוצר היו שני דברים. ראשית, הנחיית שרי האוצר באופן מתמיד להימנע מהתמוטטות או יצירת התמוטטויות שערים בבורסה, וכל העזרות שהיו בנושא הזה. ממונה על שוק ההון היה ענייני גיוס ההון, גם משר האוצר גיוס ההון מחוץ. אז הלימות ההון והשפעתו על הגיוס ההון מחוץ לארץ, זה הארגומנט שהציג בנק ישראל והבנקים בפני משרד האוצר כדי לשכנע את השר וממונה על שוק ההון לשחרר כך וכך הון להנפקות הבנקים. האם זה נכון? לא, כדי לשחרר היה הדבר ספציפי. בוא נפריד במספר מישורית. אי אפשר להכליל, יש טיפול במסגרות שונות. היה טיפול בכל הנפקה בפני עצמה. כל הנפקה, כשבנק בא, הבנק היה פונה לאוצר בכלל, לא לנו. היה מקבל חוות דעת אף פעם האוצר, בנק ישראל לא הלך לשכנע שייתן לו הנפקה. אבל הלימות ההון הייתה הגונן, מה זה קרה? שהבנק צריך, מבחינת הלימות שלו, הוא צריך את זה. טוב, רק דקה, אני כעת באמת, אני מוכרח בכל זאת להכניס קצת סדר בהתקדמות שלנו. שלוש. אומנם פרופסור סרנט סבר שבתשובה ארוכה קיבלתי, ואני מצטער, אני לא קיבלתי תשובה לשאלה ששאלתי שלוש פעמים. אני נאלץ ללכת הלאה ולהסתפק בזה שלא קיבלתי תשובה. I'm sorry, באמת אינני יכול יותר מאשר לחזור על שאלה שלוש פעמים, ותמיד אנחנו יורדים בתשובה לנושא של איננו ממין השאלה. אני לא רוצה לחזור פעם ערבית על השאלה ששאלתי שלוש פעמים. אבל לא קיבלתי לה תשובה, אני מוכרח לוותר ולהסתפק בזה. אני כעת מסתפק, אני כעת מסתפק. ב-81, כי דיברנו על 81. אני מסתפק כרגע. שאלתי שאלה שלוש פעמים, ושלוש פעמים קיבלתי דברים אחרים, ירדנו לדברים שונים בתכלית שלהם,
שום קשר עם השאלה. אני נאלץ לוותר לה, אבל עכשיו עבור לשאלה אחרת. אני לא הבנתי את השאלה. אני חזרתי לה שלוש פעמים. נכון, בעלי ולשאלה הזו ששלוש פעמים שאלתי וקיבלתי הרצאה מאוד מעניינת, מעליפה, אבל לא לשאלה ששאלתי. אז אני כעת מוותר על השאלה, לא, אני אינני רוצה יותר לזה. חבל, אין תודה. אז עכשיו נשאל שאלה, אני אשאל שאלה, נתקדם קצת, כמו שאחרת אנחנו באמת לא יכולים, אנחנו לא יכולים לגמרי להתקדם במאומה. נעשה הסדר בשישי באוגוסט עם הבנקים, ואני ברגע זה לא אכנס עם ההסדר הזה, הוא טוב, אני לוקח אותו for granted, כזה הוא נעשה. עכשיו, ידוע לנו שלמוחרת בבוקר בשביעי באוגוסט מאומה לא השתנה. הבנקים המשיכו בדייקנות גמורה, כמו שבחמישי באוגוסט ובשישי באוגוסט המשיכו מהשביעי ואילך. מה הצעדים שנקט בנק ישראל ונגיד בנק ישראל כאשר נוכח לדעת וחייב היה להיווכח לדעת שהבנקים לא מקיימים מאומה ממה שסוכם כאן? לא וולונטרי, לא וולונטרי בשום דבר. וכאן באמת הייתי מבקש, יהיה אדוני ספציפי אך ורק לפרט לנו הפעולות שמי השביעי באוגוסט 80 ננקטו נגד הבנקים כשהתברר שהם לא מקיימים את אשר סוכם. אני יכול לפרט את הפעולות בתחומי או הדברים שאני הייתי מודע להם, כי אדוני, מה שנקט בנק ישראל, הפעולות שנקט בנק ישראל. בנק ישראל נקט ראשית מיד אחרי ההסדר בפעולות מעקב באמצעות כל הזרועות שלו. יפה. הפיקוח על הבנקים. ונוכח לדעת, ונוכח לדעת שהכל נמשך כאתמול שלשום. אדוני, נוכח לדעת בנק ישראל אז רגע, נמיד את אחר. האם חל שינוי בשביל? חל שינוי בחודשים הראשונים לאחר מה השינוי? נראה קודם כל שקיימת התאמה, אם אני מסתכל, אני מוכרח לחזור לסטטיסטיקה בדבר הזה. אני לא ארד כעת מקו שלי. כעת אני לא ארד מקו שלי, כי אני מוכרח להתקדם גם בשאלות שיש לאדוני. אז אני אחזור, אדוני. בשביעי באוגוסט ואילך, האם המעקף אשר אדוני מדבר עליו גילה שינוי במהלך המסחר בבורסה או לא? המעקב גילה שעדיין אפילו בפברואר 81 היו ירידות שערים בבורסה. לא אדוני, לא לזה הכוונתי אדוני. הכוונתי הם בדרכי בצורת המסחר והביסות, ונקרא לי ילד בשמו, האם היה חל שינוי בעניינים שהיה סיכום? בעניינים שהיה סיכום לא הייתה איזושהי אינדיקציה של סטייה מהסיכום הזה בבדיקות של בנק ישראל, לא הובא אליי בחודשים. מה הרבה השיפור שחל לעומת חמישי באוגוסט וקודם? מה השיפור בדרכי הביסות בבורסה? אם לא, לפי האינפורמציה שהגיעה אליי מהפיקוח, מהאחרים, לא ראינו לא הגיעו אינדיקציות בחודשים הסמוכים מיד של תופעות שליליות או של טיפוח, להבדיל מהוויסות המרכז. האם מטרת ההסדר הזה הייתה, האם הכוונה של ההסדר הזה הייתה לשנות את השיטות הקיימות קודם או לא? לא אדוני. לא. לא לשנות שיטות, אלא התחלת דרך, אלא קביעת נורמות מחייבות באותם נושאים שנקבעו באותו הסדר. אז אני שואל, מה השינויים מהנורמות האלה? מה השינויים שחלו מהשביעי באוגוסט? אנחנו, הנורמות היו הלו קביעה של ה-Chief Executive Officer. כן. ולא הייתה לנו איזו אינדיקציה שלא קובע ה-Chief Executive Officer. הנורמה השנייה הייתה קרנות נאמנות וקופות גמל אי שימוש מכשירים אלה לצורך ויסות, ואלה נורמות שהמפקח על הבנקים בודק אותם ומחליט בהם. נורמה של אי שימוש בויסות להצגת תמונה משופרת בסוף שנה
ומאזנים מתחילה במספר החודשים הראשונים לא הגיעו אינדיקציות של הפרת נורמות אלה אליי על כל פנים. סליחה? במצב מניות הבנקים כשהסתכלנו עליהם מה קרה, היו גם ירידות ירידות בערך המניות. מתי? בפברואר. נתחיל סמוך, מיד סמוך ל... בפברואר 81 היה משבר. טוב, אבל אנחנו רואים שהבנקים בחודשים מסוימים מוכרים, בחודשים מסוימים קונים, יש ירידות באוגוסט 80, בספטמבר 80, באוקטובר עלייה מסוימת בתשואה, בנובמבר כלום. סוף 81, אנחנו במהלך 81 שהגיעו אלינו אינפורמציות, התחילו להגיע אינפורמציות והתנקזו כמה אינפורמציות מדהיגות. ואז עסקנו בטיפול, אז התחדש טיפול בעניין. לפי גרסת אדוני, מאוגוסט 80 עד כשנה בערך, או שלושת רבעי שנה, הכל התנהל כשורה. אני אומר שהכל, אני אומר שלא הגיעו דברים אלינו, או לא הגיעו אליי גם תוצאה מהביקורות. אנחנו ביקשתי מהמפקח על הבנקים לעקוב, לדווח על משברים אם יש, על בעיות אם יש בעניין הזה. לא עלו בעיות, ואני רואה מהנתונים גם כן את הסיבה. ב-81 ראינו באמת מספר תופעות מדהיגות. ראשית בא הנושא הזה שראינו כבר שב-80 כולה, כשרואים את סופה, יש עלייה ריאלית בתשואה, שזה מעבר למתחייב מההבנה בינינו. אנחנו ראינו בפברואר, ראינו במהלך 81 שהיו מלאים, קליטה של מלאים יותר גדולים מאשר קודם, אבל השתחררו מהם די מהר, כי באפריל ומאי מכרו. יחד עם זאת, הזמנתי, מיד ביקשתי את הקבוצה של ארבעת ראשי הרשויות להתכנס ולבחון את התופעות על רקע ההתפתחויות מאז ההסכם. אולי יראה אדוני שאדוני הזכיר גם כן את תזכירו של יריב ושל... אז אדוני יראה שהוא כותב באוגוסט 81, וזה לא תופעה שהופיעה באוגוסט. התזכיר מתרכז בשני היבטים הקשורים למניות הבנקים, השלכה המוניטרית וקשרי הגומלין עם שוק ההון. אדוני, רק... זה בתיק גימור 33. גימל... 3. רק רוצה למצוא את ה... טוב, אפשר להתחיל מ-31. אפשר להתחיל ממוצג 31 טרילה. זה המשותף של יריב ומרום. כן. אז אדוני ימצא שם מה שנאמר ככה: כל מדדי הסיכון מורים שמניות הבנקים מסוכנות יחסית בניגוד לדימוי הרווח של סולידיות. מקדם דן המודד את מידת ההשתנות של תשואת הנכס ביחס לתנודות תשואת השוק גבוהה יותר במניות הבנקים מאשר ביתר הנכסים. בצד הסיכון הרב הניבו מניות הבנקים בתקופה הנזכרת תשואה גבוהה יחסית לפי מדדים חד פרמטריים המשלבים תשואה וסיכון. עדיפה השקעה במניות הבנקים מפני אגרות חוב. עכשיו יריב ומרום שניים אלה כמה ימים יותר מאוחר, זו לא התפתחות של יום, אז כותבים: התזכיר מתרכז בשני היבטים הקשורים במניות הבנקים.
מסקנתו היא שאפשר בביסוד שערי המניות כשלעצמו אינו מרחיב ביקושים ריאליים, אך מההתפתחות מניות הבנקים נובעות בעיות. המרכזית בהן היא שהתפתח נכס שתכונותיו עושות אותו תחליף כסף, ולבנק ישראל אין שליטה עליו. מטריד גם החשש שהמניות, מחירי המניות לא יוכלו להמשיך ולעלות ולהתרחק מערכן הריאלי, ובכך סיכון של התמוטטות השוק. יש בעיות גם בדרך מימון התמיכה במניות ובערכי מימון גירעון הממשלה, וכתוצאה מהתחרות הבנקים על זרמי החיסכון. ובכן, אני לא יכול להקריא את כל התזכירים, הם ארוכים, כן, שהם מדהיגה השאלה. כן, זה כנראה. ובכן, זה לא תופעה שהייתה תופעה שפתאום מאוגוסט 80 ועד אוגוסט 81 זה נשאר ככה. אדוני, התזכירים האלה הוזמנו עקב יוזמתי לדיון, מאחר שאמרתי באמצע, לקראת אמצע 81 התנקזו כל מיני תופעות מדהיגות שהתעורר אצלנו חשש, אצלי ואצל עוזריי, שהתופעה מתפתחת בכיוון לא רצוי, ולא זה שאנחנו הגבלנו אותה לתוכו. זאת אומרת, הוויסות המייצב הזה, שיש תשואות גבוהות, שיש גלי ביקושים, שההתמודדות עם הבעיה אינה לפי ההבנה שהייתה. זה ב-81. באמת, הזמנתי אז בדיקה, אני חושב שנדון הדבר גם בוועדת השוק הפתוח שלנו, ובקשר לזה ניתנו כל התזכירים. ומה אדוני, יועיל אדוני לעיין בתזכירים האלה? אותו קטע שאדוני קרא, כל מדדי הסיכון מורים שמניות הבנקים מסוכנות יחסית. הרי זה ההפך מהוויסות. זאת אומרת, זה עורר אצלי שאלה, זה מביא אותי למחשבה שהבנקים כנראה, אני אומר לאדוני, אני זוכר את זה בכל הכנות, היו קטעי אינפורמציה שונות, היו כאלה שהראו והצביעו על כך שיש תנודתיות. עד כדי כך מחלקת המחקר בדוח השנתי גם של 81. סליחה, אני אבדה. יש תנודתיות. סליחה, עד זה בדוח של 83. טוב, על כל פנים, אני מחזיק את הדוח 81 של בנק ישראל בידיי, ואני רוצה להזכיר לך בעקבות השאלה של השופט בייסקי, מה שעשו שני האנשים בתזכיר הראשון, אני לא אחלק ציונים לבדיקה, אבל הדבר השני, אתה כולל בדוח בנק ישראל תחת בלוח ח-14 נכסים נזילים במשק, סעיף 4, אגרות חוב בידי הציבור, מניות הבנקים. רבותיי, אני... מניות הבנקים. מר גפני, אם אתה חושב או חשבת אז, מר גפני, אם חשבת אז שזה נכס ניתן לתנודות ונכס מסוכן, אני שואל את השאלה, כיצד נכללו מניות הבנקים על ידי בנק ישראל בפרסום לציבור הרחב? אדוני, אני רוצה להזכיר, להבהיר לאדוני שאני מכיר את דוחות בנק ישראל, קראתי אותם. הדבר הזה... גם חתמת. לא, אבל את הדוח הזה לא חתמתי. זה הדוח לשנת 80. דוחות, אתם חייבים לזכור, אולי להקל. הדוחות תמיד, גם של המפקח על הבנקים, גם של בנק ישראל, יוצאים במאי וביוני לגבי השנה הקודמת. כך שדוח 81 יצא במאי 82, ואני כבר לא הייתי אז. אבל אפשר לשאול אותך בתור לשעבר, למה הוא נכלל כאן? עכשיו, אז על זה אני אומר, בתזכירים האלה היה ויכוח גדול בזמני, בזמן שאני הייתי נגיד בנק ישראל, היה ויכוח גדול בין הכלכלנים שלנו, בינינו, האם זה דמוי כסף או לא דמוי כסף, אלא זה אותו ויכוח על נזילות ואותו ויכוח על סיכון. והקראתי בתזכירים האלה, ואני רוצה לציין עוד פעם, המסקנה הזאת שמדעיות הבנקים מסוכנות יחסית, זה מרחיק אותו מכסף. אבל נאמרו כאן גם דברים מפורשים. הייתה
באחד הדוחות שהקראתי קודם גם בבוקר, אני חושב בדוח האחר של יריב, הייתה קביעה מפורשת שאיגרות החוב הם יותר דמוי כסף מאשר מניות הבנקים, ולא, והייתה התנגדות די גדולה לכלול את זה כדמוי כסף, והייתה תנודתיות. אבל יחד עם זאת, רבותיי, חוץ מזה כוללים הכלכלנים האלה עוד דבר. הדוח של יריב מרום משני לאוגוסט אומר בפסקה האחרונה שלו, ראוי לזכור את הסכנות שפגיעה בשוק זה בדיון במעורבות הקונצרנים הבנקאים בשוק המניות, שצעד שלא במקומו יכול להביא למפולת בשוק ההון. על זאת יש לו חולק, הרי אז אני דבר אחד חדר כבר באמת לתודעתנו, שצעד לא נכון ובצורה, הייתי אומר, פסיזה, זה היה כל הפחד. וצעד לא נכון, אדוני,